אומר לנו הקדוש ברוך הוא, אל תירא כי גאלתיך, קראתי ושמך לי אתה. הקדוש ברוך הוא מבקש שנכיר אותו, כי הוא בורא העולם ובוראנו, והוא גואל אותנו עכשיו מן הגלות. כי תעבור במים איתך אני, כשתצא מן הגלות ותעבור בנעמים שהם כמו נהרות. כי תלך במו אש לא תיקבה. האומות לא יזיקו לעם ישראל בצאתם מן הגלות. הביאי בניי מרחוק ובנותי מקצה הארץ, ואומר הנביא ישעיה מ"ג, כל הנקרא בשמי ולכבודי, ברעתיו יצרתיו אף עשיתיו, שהגאולה הקרובה תהיה גאולה כזאת שאף ישראל לא יישאר בגלות. שכל בני ישראל הקדוש ברוך הוא יקבץ אותם, בכוחו של משיח צדקנו. וגאולתן של ישראל היא בזכות האבות. כל דודי הנה זה בא מדלג עליהרים, בזכות אבותם אני גאולם, אומרים חז"ל במדרש. כי אין הרים אלא אבות, וגבעות הן האימהות. מכיוון שבזמן הגלות העבודה שלנו מצד האהבה המסותרת שאנחנו קיבלנו אותה בירושה מאברהם, יצחק ויעקב, ונכלל בה גם יראת השם שהיא ירושה לנו מאבותינו. וזה מה שאומר בלעם מראש צורים אראנו ומגבעות אשורנו, כי הגילוי של האבות הם, הוא על ידי האמהות. אומרים חז"ל במדרש, משל למלך שהיה מבקש לבנות מדינה, גזר וחיפשו מקום לבנות בו את המדינה. בא ליתן היסוד, והיו המים עולים מן התהום, ולא היו מניחים לעשות את היסוד. שוב בא ליתן את היסוד במקום אחר, והיו המים מהפכים, עד שבא במקום אחד, ומצא שם צור גדול. אמר, כאן אני קובע את המדינה, על הצורים הללו. כך בנמשל, בהתחלה היה השם מבקש לכונן עולמים, ולא היו הרשעים מניחים. דורו של אנוש, עלו המים והציפום. וכהן דור המבול, עלו המים ולא הניחו ליתן עליהם את היסוד לבניינו של הקדוש ברוך הוא. כיוון שבאו האבות וזכו שהם הצורים, אמר הקדוש ברוך הוא, על אלו אני מכונן את העולם. ולכן בלעם אמר, כי מראש צורים אראנו. היינו שהתחלה של עולם התיקון במהותו התחיל אחרי מה שנקרא שני אלפים תוהו, ולאחריהם מגיע שני אלפים תורה, שהתחיל מאברהם אבינו, שבו היה עיקר העניין של מתן תורה. והכנה למתן תורה ועד למתן תורה בפועל ממש, בשני אלפים תורה, אבל אנחנו עכשיו בשני אלפים ימות המשיח. ועל זה אומר הנביא ישעיהו, כל הנקרא ושמי. שמי זה שמו המיוחד של הקדוש ברוך הוא, שמאוחד בו. התנשאות עצמי, העלם העצמי שלמעלה מסדר ההשתלשלות, ובחינה זו ממשיכים האבות הצדיקים לבניהם. בני ישראל עד סוף כל הדורות שאליהם נקרא ועמך כולם צדיקים, שעל ידם דווקא נעשה המשכה מבחינת שמי, השם המיוחד בעצמותו של הקדוש ברוך הוא, עד למטה מטה, שזה עניין המשכת העצמות, עצמותו של הקדוש ברוך הוא למטה. וזה כל הנקרא בשמי. וזה נמשך עד לכבודי, לכבודי זה המלכות, כפי שהיא שייכת לעולמות. ואחרי זה זה נמשך בסדר ההשתלשלות, בראתי, עולם הבריאה, יצרתי, עולם היצירה, אף עשיתי, עולם העשייה. וגילוי משיח תלוי במעשים והעבודה שלנו עכשיו, כל זמן משך הגלות, ובפרט בסוף הגלות. היינו שכל הדברים שהתגלו בימות המשיח, צריך להיות מעין זה עכשיו, בסוף זמן הגלות, בבחינת... תואמי החיים זכו לטעום מאכלי שבת בערב שבת. השגחת השם עלינו והניסים והנפלאות שהוא עושה עמנו וצדיקים אפילו בזמן הגלות ובסוף זמן הגלות. שההשגחה והניסים שעכשיו וסוף זמן הגלות זה הקדמה לניסים של ימות המשיח, שזה מעין הניסים של ימות המשיח. וידעו כי אתה שמך השם לבדיך עליון על כל הארץ, שלבדיך זה שמו המיוחד בו בעצמותו שיומשך למטה עד כל הארץ, שגם בארץ הראו שהוא עליון על כל הארץ, בקרוב ממש על ידי...